ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. בלחש יזכו לנחת מהילדים, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, מתוך שמחה, אהבה, רצון וזריזות לעבודת השם יתברך. בלחש ברכה והצלחה מרובה, ויזכה להיות מזכה הרבים. חנה בת פורים אסתר, בריאות הגוף והנפש, פרנסה בשפע רב, תוכל לעסוק בקירוב רחוקים, להרבות בצדקה וחסד, במיוחד לארגון שופר. ולעילוי נשמת גבריאל בן יהודה, ולעילוי נשמת הוריי, מנוחתם עדן, אמן. הנביא מיכה מתמצת את המטלות המונחות לפתחנו. הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. אומר הנביא מיכה, מה השם רוצה מאיתנו? נעשה משפט, נאהב חסד, לא רק נעשה חסד אלא לאהוב חסד, לחפש לעשות חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. זאת אומרת, אדם מצווה לעשות מעשים בסתר בינו לבין קונו, ולא לפרסם ולשוחח אודות המצוות והנהגות, ההשגות והסגולות. כל זה הוא צריך לנצור בסוד בליבו פנימה, שרק הבורא ידע מזה, כמו שכתוב, והצנע לכת עם אלוהיך. וזו מעלה מצוינת שנמצאת בעם ישראל, מעלת הצנעה. בגדולי ישראל התהלכו לפני השם בצנעה ממש, ועלו למדרגות גבוהות ביותר. נראה כמה דוגמאות ממעשים שמהם ניתן ללמוד עד כמה חשובה מצוות הצנעה הזו. קרקוב, עיר גדולה בפולין, חי הגאון רבי יום טוב ליפמן הלר, זכר צדיק לברכה, שהוא בעל התוספות יום טוב. הוא ישב על כס הרבנות, כל ענייני הקהילה התנהלו על ידו, וממש קהילה יהודית בנכר, כבשה בין 70 זאבים. אבל דבר אחד היה מעיב על חיי הקהילה השלווה, אדם בשם יוסלה קמצן. אם הייתם שואלים ילד בקרקוב אם הוא מכיר את יוסלה קמצן, היו ממש עונים לכם בסלידה. כולם היו מסננים את השם שלו בבוז ובשנאה. והוא זכה לזה בהגינות וביושר. הוא היה עשיר מופלג מאוד. הייתה לו טירה גדולה מסתרת על נחלה של דונמים רבים. ההון תפח מיום ליום, נכסים נרשמו על שמו, ולא היה מפריש אפילו מטבע קטנה לצדקה. קמצן, קמצן. היו שנים שעוד ניסו אנשים לפצח את לב האבן, אבל זה לא עזר.
אף אחד לא זכה לקבל ממנו פרוטה. משולוחים שהגיעו מחוץ לארץ הוזהרו לא ללכת אליו, שלא תתבזו. שנים רבות איש כבר לא פקד את הטירה של יוסלה קמצן. עניי העיר נואשו ממנו, והוא רק הלך ותפח מיום ליום. הוא היה כבר מנודה, איש לא העיר לו פנים, אף אחד לא רצה להיות על חוג ידידיו, ויוסלה הלך והזדקן, כוחותיו התמעטו, כספו התרבה, וממש היה לו דמות בעיני העיר כמו זקן השמי. ביום מן הימים התפשטה הידיעה, יוסלה קמצן הלך לבית עולמו. לא קל למצוא מישהו שיצטער על זה שהוא מת. מימיו לא השכיל לנדה פרוטה. קלי הדעת בקרקוב התבדחו על הזקן שמת, ואנשי החברה קדישה השכילו לא לזכות אותו במצוות צדקה מכובדת במיוחד. גם הם לא חיבבו אותו. ההלוויה הייתה צנועה במיוחד בשעת לילה מאוחרת, ותמנו אותו במקום שכוח וזניח בסמוך לגדר של בית הקברות, כאילו היה מת מצווה. ימים מספר עוד דיברו על הקמצן ואמרו עליו את הפסוק, כי לא במותו ייקח הכל, ועד מהרה שכחו אותו. יוסלה נטמן ביום ראשון, עד יום חמישי כבר איש לא זכר אותו. גם בחיים העדיפו לשכוח ממנו, קל וחומר אחר מותו. והנה ביום שישי מתרחש דבר מוזר בביתו של רב העיר, בעל התוספות יום טוב. בשעה מוקדמת נוקש על הדלת זל מלא, עני ואביון, מבקש סיוע לקראת שבת המתקרבת. חצי שעה לאחר מכן דופק על הדלת שמיל, עוד אחד מסכן עם סיפורים מסמרי שיער על העוני בבית, מבקש גם כן סיוע כלכלי לצורכי שבת. הרב מתחיל לחשוד משהו לא בסדר. אחרי שעה שמחה שואב המים, מספר בדמעות שהוא לא מסוגל לכלכל את העוללים. הרב מבין שמשהו קרה פה בעיר, מכנס את שלושת העניים אל שולחנו, והנה מצטרף טוביה חלבן וגם בפיו סיפור דומה. שאלה אחת יש לי עליכם, איך הסתדרתם עד עתה? מה קרה שכולכם זקוקים עכשיו ביחד סיוע כלכלי דחוף לקראת שבת? כל אחד מביט בשני ומספרים סיפור זה. כל יום חמישי מצאנו מעטפה מתחת לדלת עם סכום כסף נכבד שמספיק לנו לשבוע ימים, וכך זה היה במשך שנים רבות עד ליל חמישי האחרון. הרב חריף הבנה, מביט בארבעת הדלפונים והפנים שלו מחבירות, עובר עוד רגע וכולם מבינים. אף אחד לא העיז להוציא את המילים המפורשות מהפה.
רק טוביה חלבן לחש, יוסלה קמצן? והרב הנהן עם קול בדמעות בזוויות עיניו. הרבנית נכנסת, לוחשת באוזני הרב, קם ופונה לעבר הדלת. מעבר לדלת עומדים כל העניים של העיר, שמחה ואנשיל ומנדל וגצל וינקל ונחמן ושימלה והרשלה ויוסלה וכל היתר. אוי ואבוי, הוא סופק את כפיו, אני לא מאמין. פונה לשמש ואומר לו, תכנס את כולם לבית הכנסת תכף ומיד. כחלוף שעה בית הכנסת הומה, והרב עטוף בתלית, הפנים שלו להוות, עומד על הבימה ופורץ בבכי. דממה מסתררת, בקולו של בעל התוספות יום טוב מנסר את החלל כמו בשעת נעילה. שמעון רבותינו, חתנו, עבינו, פשענו נגד צדיק נסתר, תמים וירא אלוהים, שהיה חי והתהלך בינינו. הקול של הרב בבכי נורא, ידם מושטות אל על, מה נענה ליום הדין? מה נאמר ליום תוכחה? איך העזנו לפגוע בכבודו של יוסלה הקדוש, שסבל כל ימיו חרפות וגידופים וזלזול ופגיעות, והצניע עד הרגעים האחרונים הרים הרים של צדקות וחסדים. יהודי קרקוב הרכינו ראשם מתייפחים חרש, והרב פונה לנשמתו של יוסלה בבקשת מחילה, סליחה וכפרה. במקום זוכה יוסלה לטהר את שמו, והרב מכנה אותו בתואר חדש, יוסלה קמצון קודוש, להודיעך שהקמצנות נבעה מקדושה אדירה שצניע את דרכיו מפני האנשים. ימים רבים התהלכו יהודי קרקוב בעצבות מעורבת בתחושת החמצה, מהולה בגעגועים לדמותו של צדיק נסתר שהיה ואיננו. חלפו שנים, בעל התוספות יום טוב הולך בדרך כל הארץ ומסתלק מן העולם. ואז החברה קדישה מקבלת הוראה מיוחדת בצוואה. מה כתוב שם? מבקש הרב להיקבר ליד קברו של יוסלה קמצן קודוש, ולא בחלקת הרבנים המפוארת בבית העלמין העתיק. וכך קרה. כל מי שיגיע לפולין, לבית הקברות בקרקוב, ימצא שם חלקת רבנים מפוארת, סמוך לפתח בית הקברות מצד ימין. שם תמונים גדולי עולם, הבח הקדוש, המגלה עמוקות, הרמה, המגיני שלמה, רבי השל, ריבו של השח. ואילו קברו של התוספות יום טוב מצוי סמוך לגדר במחיצתו של יוסלה קמצן קדוש. אתם שומעים דבר כזה? כל גדולי עולם בצד ימין של הבית קברות, והוא בחר להיקבר לידו. אתם מבינים מה זה? והצנע לכת עם השם אלוקיך. וואי וואי וואי. טוב, מעשה נוסף. בית מדרש לגאון
רבי שלמה לוריה המהרש"ל הומה וגועש, אריות החבורה עמלים בכל האיברים והגידים על הוויות דאבייה ורבה, והגאון האדיר המהרש"ל מנצח על מלאכת הקודש. באותה שעה למטה בקומה מתחת לבית המדרש סוערת חנות של הירקן אברהם. איש המוני ופשוט, שמי שהכירו היה מוכן להצהיר בפה מלא שהוא לא יודע צורת אות. שנים רבות חיו תושבי לובלין בתחושה של זה לעומת זה, כשעברו ליד החנות ירקות של אברהם הציצו ברחמנות על הבורות המובהקת שלו לעומת הגאונות של אלה שיושבים ממש מעל ראשו בקומה שנייה. כך זה היה עד לילה שהמהרש"ל שב מבית המדרש לביתו בשעת לילה מאוחרת מאוד, כמעט לפנות בוקר. לפתע הוא שומע קול מוזר, נעים ומוכר, שעוסק בסוגיה סבוכה במיוחד. המהרש"ל צועד בעקבות הקול, ומה נדהם כשמגלה שהקול הבוקע מן הדירה התחתונה, דירתו של אברהם שמשמשת חנות ירקות. מטה המהרש"ל את אוזנו, אין ספק, אברהם הירקן לומד סוגיה עמוקה, פושט את כל סתריה לאורך ולרוחב. כל הלילה לא יכול מהרש"ל להירגע, בשעות הבוקר שלח לו שליח סתרים עם קושיה באחת הסוגיות הסבוכות בש"ס. השליח ניצב בחנות מוכר הירקות, אומר לו את הקושיה של המהרש"ל, והוא בעצמו מרגיש השליח כאילו מבקש מסמרים בבית מרקחת. גם מוכר הירקות מושך בכתפיו ולא משיב דבר. הוא שב למהרש"ל ואומר לו, מוכר הירקות טוען שהוא עם הארץ, לא מבין מה אתה רוצה ממנו. המהרש"ל לא ויתר, שלח את השליח שוב עם אותה שאלה, עד שראה שמוכר הירקות מתחמק, פתח פיו והתחיל להגיד מרגליות בפשט הסוגיה העמוקה, והעיר למהרש"ל את כל דברי הגמרא באור נגוהות. אבל תנאי אחד הוא התנה, שהמהרש"ל ינצור את ידיעותיו בתורה בסוד כמוס ולא יגלה זאת כל משך ימי חייו. המהרש"ל סס על רבי אברהם, צדיק גאון נסתר ירקן, והוא לא הפר את התנאי. במשך שנים השניים היו מתפלפלים בדברי תורה בנגלה ובנסתר, בעמקי התורה וברזי חוכמתה, ואף אחד לא ידע זאת מלבדיו. בשנת ש"ג חלה המהרש"ל את חוליו האחרון, נשמתו עמדה לשוב לחור מחצבתה. סביב המיטה התכנסו פרנסי העיר והחכמים, והוא מסר להם צוואה כתובה וחתומה. נשמתו עלתה בסערה שמיימה, פתחו פרנסי העיר וחכמיה את הצוואה ומצאו כתוב בה כך:
לאחר מותי, אל תהינו למנות לרבה של העיר לובלין אף אחד מלבד את רבי אברהם בעל חנות הירקות. גאון אדיר ומופלא הוא, ואין כמוהו בכל הדור, אלא שהוא מסתיר את עצמו, ועתה הגיע העת לגלותו, הוא ישמש הרב של לובלין ולא אחר. הם לא האמינו למקרא עיניהם. הירקן אברהם הוא ישמש הרב של לובלין במקום המרשל? אך עדותו של המרשל שאין כמוהו בכל הדור בגאונות ובידיעת התורה לא הותירה להם מקום לספק. משלחת תלמידי חכמים התייצבה בחנות הירקות למחרת בצהריים והחלו לדבר איתו בדברי תורה, בעל כורחו ושלא בטובתו. וכך התגלה סוד המופלא. בנוכחוש המהר"ל, המהר"ל דייק בדבריו שאין כרבי אברהם בכל הדור. המהר"ל התחייב לא לחשוף את סודו במשך חייו, והוא עמד בדבריו ודאג שהדבר יתגלה רק לאחר מותו. הגישו לו כתב רבנות, זה לקח להם המון זמן לשכנע אותו שיסכים, עד שלבסוף הוא נאות לקבל את התפקיד. אתם לא תאמינו, החידה הקדוש מעלה את הסיפור הזה בספרו שם הגדולים באות עין ואב בערך רבי אברהם מוכר ירקות, ושם הוא בעצמו החידה מעיד על המעשה הזה שהוא אמת לאמיתה. בישיבת בית אל בירושלים שררה אווירת קדושה וטהרה. עתה העיר הבוקר, המקובלים של ירושלים עודם עומדים בעיצומה של תפילת שחרית, הגוף בעולם הזה והנשמה מרחפת בעולמות עליונים בספירות הקדושות. כשנסתיימה תפילת השחר, בפתח בית המדרש מופיע עלם צעיר, נראה שבא מדרך רחוקה, על בגדיו וגופו סימני נדודים, במבטא מוזר ומבקש את ראש הישיבה, מפנים אותו לגאון המקובל רבי גדליה חיון, והוא פורס בפניו את הסיפור שלו. הגעתי עתה מתימן, כל הדרך לירושלים עיר הקודש. אני מבקש ומתחנן להתקבל שמש בבית המדרש תמורת לחם ומים. רבי גדליה מתבונן בפנים הטהורות של העלם המצהיר על עצמו שהוא לא יודע ללמוד מאומה, אבל הוא מבקש להיות שמש נאמן ומסור, והוא מחליט לקבל אותו מיד. חולפים ימים, השם שלו שלום יושב בפינת בית המדרש ליד התנור עם ספר תהילים, ומדי פעם קם ונותן להם משקה חם במזונות. ביום מן הימים התרגשה סערה בבית המדרש. רבי גדליה חיון הציב קושיה עצומה בדברי הארי הקדוש. כל המקובלים של ירושלים מאמצים כוחם למצוא פתרון לקושיה, אבל לשם שעות חולפות, בלילה הם מתפזרים במועקה גדולה. באותה שעה ישב שלום השמש והראש תפוס במחשבות.
למה? שלום זה היה גאון עצום בנגלה ובנסתר, בפשט וברמז, בסוד ובחוכמת האמת. בקי עצום בכתבי הארי, ואילו היה יכול, היה פותח פה ומספר לראש הישיבה והתלמידים שהקושיה בכלל לא קושיה. אבל הוא לא יכול לעשות זאת. הוא רוצה להישאר סמוי, מוסתר, והצניע לכת. הוא רוצה להחשב שמש, פשוט שבפשוטים. אבל הוא לא יכול לראות ככה את כל המקובלים טועים בדברי הארי הקדוש. בחצות לילה עלה לו רעיון, הדליק את הנר, התיישב לצד התנור, ועל גיליון העלה את פתרון החידה בפירוש הסוגיה, התמין את הדף בתוך הספר של ראש הישיבה, במקום שהוא עתיד לפתוח מחר את הספר. הגיעה העת, התאספו כולם, והוא פותח את הספר הרב גדליה חיון, והוא רואה את הגיליון כתוב בצפיפות, מעיין בו מספר רגעים בעיניו אורו. הכותב שכתב פשט את הספקות והקושיות שהתעוררו אתמול, והכל נראה עכשיו בהיר ונהיר. והוא שואל, מי מכם מניח לי את הדף? אף אחד מהתלמידים לא משיב. סוקר את פניהם של כולם ולא מצא את אשר חיפש. החליט להשאיר את התלמיד באלמוניותו והמשיכו ללמוד. עברו ימים, הדבר נשכח. שוב התעוררה קושיה בדברי הארי הקדוש, ושוב לא ידעו את הפירוש, ובבוקר מצאו שוב פעם דף עם הסברים על הכל. את הפתק כמובן כתב השמש שלום. מי זה שלום? שלום זה רבי שלום שרעבי, הרשש הקדוש. זה היה העלם הצעיר שהגיע מתימן ואמר שהוא שמש בשביל לחם ומים. וככה זה חזר מספר פעמים עד שהם חשבו שאליהו הנביא מגיע כל פעם והוא שם להם את הפתק. אבל הרב גדליה חיון שהיה בא הביתה ומספר את הפלאות האלה, הייתה בת, קראו לה חנה, והיא הייתה פקחית. והיא אמרה, אני רוצה לראות בלילה מה קורה שם. והיא התחילה לעקוב כמה לילות, כל הלילה היא יושבת. עד שיום אחד היא ראתה אותו, את הרשש הקדוש, כותב על גיליון, ושם לאבא שלה את זה בפנים. ואז הדבר התברר, והיא סיפרה לאבא שלה מה קרה, ואז לא הייתה ברירה, הוא נתגלה, והרב חיון נשק אותו על ראשו, ואמר לו, בעטרת רבנן תעותר, ואני ממנה אותך לרב הישיבה, ומהיום תתחיל אתה למסור שיעורים כסדרם. כך התגלה רשש הקדוש, הפך נערץ על כל מקובלי ירושלים, תורתו העירה בעוז, ובלי החיבורים שלו הייתה נשארת תורת הארי הקדוש סתומה וחתומה. בסופו של דבר הרב גדליה חיון השיא אותו לביתו חנה, שבזכותה התגלה הדבר. איך הוא הגיע בכלל? הרשש הקדוש, הוא היה גר בתימן בקומה שלישית, הוא היה עלם חמד, נאה מאוד,
והייתה איזה גויה שבאה למכור להם כל מיני דברים בבתים, עוברת ומוכרת, וחשקה בו ורצתה לפתותו, והוא קפץ מהחלון גובה 12 מטר למטה, מלאך הוריד אותו ככה למטה, ומשם ברגל, מתימן ברגל עד לירושלים בלי הפסקה. ככה הוא הגיע לישיבת המקובלים, ושם הוא הזדהה בתור אדם שרוצה להיות שמש. זה כשהוא היה חלם צעיר, כבר היה גאון הגאונים, הרשש הקדוש. אז הוא הצניע את עצמו גם כן. למה הצניע לכת עם השם אלוקיך? זה לא דבר פשוט, לא דבר פשוט. אם כבר אמרנו ממה הוא ניצל, אז הרב יפה, בעל הלבושים, בעל הלבוש, אז כתוב למה נקראים הספרים שלו לבושים. פעם היה איתו סיפור דומה, שהייתה מישהי שרצתה לפתותו, ואם לא התלשין עליו לשלטונות איזה עלילה, והוא ראה שיש לו בעיה, אז הוא אמר לה, תמחלי לי רגע, אין לי בעיה, תכף אני אתפנה רק, ואני אחזור, חוץ מכבודכם וכבוד המקום, נכנס לשירותים, עשה מה שעשה שם, ולכלך את עצמו עם כל הבגדים והכל בכל מה שהוא עשה, ויצא החוצה, והיא נגעלה וברחה, ובזכות זה השם פתח את מוחו, והוא כתב 10 ספרים, בעל הלבושים, בזכות זה שהוא נמנע מהדבר הזה. קדושי עליון, לעמוד בניסיונות, כמה הקדוש ברוך הוא משלם על זה. עכשיו נשאלת שאלה חשובה. שמענו כמה מעשים, עכשיו בואו נבהר, איך אפשר? מאיפה שואבים גדולי ישראל כוח כזה להצניע את עצמם 70, 80, 90 שנה בלי שאיש יגלה את גדולתם? אין ספק שצריך כוח אדיר בשביל זה. כל אחד מאיתנו יודע שכשהוא עושה מעשה טוב או שקרה לו מקרה טוב, מיד הוא מחפש מישהו להודיע לו, לבשר אותו. אנחנו לא שומרים דברים, אנחנו ישר מחפשים למי לספר. אנחנו לא יכולים לשמור דברים בבטן. אז איך הם יכולים 70-80 שנה לא להסתיר מקרה, לא סיפור, גאונות? הרי כל אחד שיודע איזה דבר בשניים, קיש קיש קריה, ישר הוא הולך לספר לכולם, שמעתי עם זה, אני יודע את זה, תשמע משהו, פפפפ, אפילו חדשות, מנסים להקדים ולומר, שמעת? בוא אני אגיד לך משהו, אתה יודע מה אמרו עכשיו? פשיח, הוא מבסוט, שהוא הראשון שיכול לגלות, וכו' וכו'. איך 70-80 שנה, לא סוד אחד, לא שתיים, גאונות, אפשר לשמור. איך זה? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מדיניים, חברתיים. אנחנו לא יכולים לחיות לבד, בבדידות. אם ייתנו לכם עכשיו לעלות לירח, ויתנו לכם שמה את כל מה שאתם חלמתם כל ימי חייכם, שיהיה לכם שמה. אבל תהיו לבד, לבד. אתם לא יכולים לספר לאף אחד מה שאתם מרגישים. מי יסכים לעלות לירח, להיות לבד? ושמה יהיה לו כל טוב. אין אנשים אבל, אתה לבד. אנשים לא יהיה, לא, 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 לא. תודה רבה, תשאיר אותי פה. איך הם יכולים 70-80 שנה? הרי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שנהיה מדיניים ונזדקק אחד לשני ונדבר אחד עם השני.
ואנחנו כל דבר שאנחנו נתקלים והוא מרתק אותנו מספרים ומצלמים ושולחים את הצילומים לאחרים ועושים אלבומים ודואגים שכולם ידעו ויראו, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה, נשלח לך, נשלח לך. איך זה יכול להיות? השאלה היא שאלה קשה, אבל התשובה מדהימה. גדולי ישראל, הם לא חוו את ההתעלות שלהם הרוחנית בבדידות. הם לא השיגו השגות מופלאות מבלי שאיש ידע על כך. היה להם שותף. מי זה? הקדוש ברוך הוא. מספיק להם שהקדוש ברוך הוא יודע כל מה שהם יודעים, כל מה שהם עושים. יש להם עם מי לדבר, יש מי שרואה במעשיהם, יש מי שיודע בדיוק. מה הם צריכים לפרסם את זה לעוד ועוד ועוד? מספיק שרק אחד. שמולו נמסור דין וחשבון. הוא שיודע באמת מה אנחנו שווים. מה אנחנו יודעים. פה בעולם הזה אתה יכול לעבוד על אנשים חופשי ולעשות עליהם פוזות כאילו וכאילו. אבל יש אחד שאי אפשר. והם היו חשופים לפניו, גלויים לפניו, מדברים איתו. זה הסוד הכמוס של הצדיקים הנסתרים. הם מרגישים את אהבת הבורא אליהם כאהבת אב לבנים. והם היו משיבים לו אהבה ודבקות. והם ידעו שהוא יושב ומשגיח עליהם. וכשעשו מעשה טוב, מצווה, או למדו תורה, נושאים עיניים למרום וחשים שהקדוש ברוך הוא מביט עליהם, מרחם ומלטף, והם לא זקוקים לאיש. הם לא צריכים לספר לא לשמעון ולא ליוסלה מה הם עשו הבוקר. במקום זאת יש להם דמעות של שמחה בעיניים כשהם לוחשים לקדוש ברוך הוא את אשר על ליבם. הוא שומע, מקשיב, מלווה ותומך. נו, מי לא היה רוצה שיהיה לו קשר כזה עם הקדוש ברוך הוא? אפשר להסתפק בזה. אין יותר טוב מזה. הצנע לכת עם אלוהיך מבקש הקדוש ברוך הוא. אופה, זה כתוב בפסוק מה שאמרתי עכשיו. הצניע לכת, אבל אתה עם אלוהיך. אתה לא לבד. אתה עם אלוהיך. אתה מצניע את מעשיך בפני אנשים, אבל אתה עם אלוהיך. הוא רואה אותך, הוא יודע, הוא מבין, הוא עוזר, הוא תומך, הוא מסייע, הוא. הכל זה הוא. מה צריך עוד? מה צריך עוד? אדם מנתב את כל חייו, מניח לנגד עיניו את מאמר שלמה המלך עליו השלום בשיר השירים. בצילו חימדתי וישבתי. אומר שלמה המלך עליו השלום, יש בידי לשבת בצילו של הקדוש ברוך הוא, להיות עמו לבד. אני והוא בכפיפה אחת. איך אני לא אממש את האפשרות הזו? ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. מה אתה צריך יותר מזה? אם אתה יכול להידבק בשם, מה עוד אתה צריך? הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו חיות כל רגע. אומר דוד המלך, אבא של שלמה המלך, ואני קרבת אלוהים לי טוב, אין לי שום דבר יותר טוב. דוד מולך בכל העולם כולו, והוא אומר מכל העולם כולו, קרבת אלוהים לי טוב. כל יום שאני
מתקרב לבורא יותר ויותר, אין לי יותר טוב מזה. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מי שמתקרב לקדוש ברוך הוא מרגיש את השותף הנאמן שמלווה אותו בכל צעד ושעל מחייו, והוא לא צריך שותף נוסף. אתם יודעים מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו שוכחים שהקדוש ברוך הוא השותף שלנו. נכון שיש שלושה שותפים באדם? האבא, האמא והקדוש ברוך הוא. האבא והאמא נותנים את הגוף והקדוש ברוך הוא את הנשמה, שותפים. למה אתם לא פונים לשותף כשיש לכם בעיות? נגיד יש לכם בעיות עם הילדים, למה אתם לא פונים לשותף? יש לכם שותף שיכול להפוך עולם ומלואו בשנייה. תפנו לשותף, תגידו לו, מה אתם רוצים? תפעילו את הקשרים שיש לכם בתור שותפים, ותראו שהקדוש ברוך הוא יעזור. לא, אף אחד לא לוקח אותו שותף. היה אחד שהיה צריך להשיא את הבת שלו, נסע ללונדון לגייס כספים, הכנסת קלה. שבועיים לא הצליח לקבל סטרליג אחד. לא נתנו לו. בכה בבית המדרש, מישהו חמל עליו, ניגש אליו ואמר לו, למה אתה בוכה? סיפר לו. מה לו, יש לי בת, אם אני לא חוזר עם נדוניה, מתבטל השידוך. וזה הבת הראשונה. אמר לו, תשמע, יש איזה גביר אחד משיגנר, או שהוא נותן סכום גדול, או שהוא מקלל אותך וזורק אותך מכל המדרגות. אתה מוכן לנסות? אני אתן לך כתובת. מה יש להפסיד? תביא כתובת. הלך אליו. יושב לו הגביר עם הרגליים על השולחן, בסיגר בפה. כן, מה אתה רוצה? אומר לו, יש לי בת ואני צריך לחתן אותה, ויש שידוך טוב מאוד, ואני צריך עזרה, הכנסת קלה, לעזור לי. שואל אותו, כמה ילדים יש לך? אומר לו, 11. ואז הוא אומר לו, נבל! אתה נבל ברשות התורה! איך אתה מביא כל כך הרבה ילדים ואין לך אפילו לבת אחת? איפה האחריות שלך? תלך מפה. שפך את דמו. הוא בא לצאת, ואז הוא קיבל אומץ, הסתובב לעשיר הזה ואמר לו, וכמה ילדים יש לך? אמר לו, 1. אמר לו, אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? שהקדוש ברוך הוא לקח אותי שותף 11 פעם. אותך הוא לקח שותף רק פעם אחת. אמר לו, עצור, עצור, כמה אתה צריך? אמר לו, 60,000 דולר. רשם לו. ואמר לו, עוד פעם שיבוא השותף אליך, תבוא אליי עוד פעם. יש לנו שותף, אנחנו שוכחים שיש לנו שותף. שותף כל יכול. מי עזר לו, אתם חושבים עכשיו? השותף. הוא הכניס לו בראש לשאול אותו, והוא הכניס לו בראש להגיד לו שיש לו שותף. יש לנו שותף בחיים. אבא שבשמיים. דברו איתו, תהיו קרובים אליו. תדבקו בו. לא צריך פטפוטים עם כל מיני אנשים. הם לא מעריכים, הם קנאים. לא יעזור לכם. לא יהיה לכם מהם ישועה. דברו עם אבא. אבא, הוא יודע הכל, והצנע לכת, אבל עם אדוני אלוהיך, תהיה עם השם.
כל המטרה של המצוות שקיבלנו, תרי"ג מצוות, זה בשביל להידבק בקדוש ברוך הוא. כל המטרה. מברכים בשביל לדבר עם אבא, מתפללים לדבר עם אבא. כל מצווה שאנחנו עושים זה עוד פעם להידבק באבא. להזכיר את אבא, ברוך אתה, אתה, מדברים אליו, הנה הוא פה, ברוך אתה, למי אומרים אתה? מי שפה לפנינו, ברוך אתה, השם, אלוקנו, מלך העולם, אבינו מלכנו, דבר איתו, תהיה דבוק אליו. קודש בריחו, ישראל והורית אחדו, ואנחנו צריכים לדבק בקדוש ברוך הוא, על ידי התורה והמצוות. אומר רבי יונתן בגמרא ביום העין בית, אוי להם לשונאיהם של תלמידי חכמים שעוסקים בתורה ואין בהם יראת שמיים. אוי לו למי שלומד תורה אבל אין לו יראת שמיים, הוא לא ירא את השם. לומד תורה, יכול להיות גאון, חכם, מבין הכל, אבל יראת שמיים אין. בגמרא אומרת שרבי ינאי אומר, חבל על דלת לדרת ותרע לדרת עביד. אוי לו, חבל מי שאין לו חצר, אבל עושה שער לחצר. מי עושה שער לחצר כשאין חצר? רבי ינאי אומר, אדם שהוגה בתורה והלב שלו בלי יראת שמיים זה כמו אדם שטורח לשער גדול ומפואר אבל מאחוריו מדבר, אין כלום. מה שווה התורה אם אין יראת שמיים? אז למי אתה לומד? מה המטרה שאתה לומד? רש"י אומר, התורה היא שער להיכנס בה ליראת שמיים. העיקר זה שאדם יגיע ליראת שמיים. אוי לו למי שלא מנצל את הלימודים ואת המצוות להידבק בקדוש ברוך הוא. ועל זה מקונן ירמיה הנביא, תופסי התורה לא ידעוני. איך יכול להיות אנשים שתופסים תורה לא יודעים את השם? איך אומר הנביא ככה? אלא לא ידעוני זה חיבור ואהבה. ידעוני, כמו שכתוב, כי ידעתיו אצל אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר, ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. זאת אומרת, אני אוהב אותו בגלל זה, אני מחובר אליו בגלל זה. מי שאינו יודע את השם לא מחובר אליו. לא אוהב אותו ממש, וואה, זה חורבן גדול. לעומת זאת, אומר רבי מאיר, כל העוסק בתורה לשמה, נקרא ריע, אהוב, אוהב את המקום. זה אדם שיש לו יראת שמיים. תשמעו מעשה מדהים. לא יאומן כי יסופר. אולי מישהו יאמץ את זה פה. האוהב ישראל מאפתא, אחד מגדולי ישראל, הגיע אליו שמועה מוזרה, יהודי פשוט, בעל פונדק, בעיירה רחוקה, נשמע שכל ברכה יוצאת מפיו מתקיימת במקום. הוא נדהם, בירר אחריו, שאל את החסידים אם יודעים מה המעלה שיש לו, כולם מספרים, זה אדם המוני, פשוט, הוא יושב על הדלפק בפונדק מהבוקר עד הערב, משרת את הלקוחות, גם יהודים, גם גויים, כפרי פשוט, אין שום הנהגה מיוחדת באורחותיו. אבל האוהב ישראל מאפתא החליט, אין דבר כזה שבן אדם נותן ברכות וכל ברכה מתקבלת והוא אדם פשוט. זה לא יכול להיות.
הוא החליט לחקור את הדבר, התחפש לאדם פשוט בא וביקש לסחור חדר בפונדק הזה כדי לעקוב אחריו מקרוב. הוא יושב לומד כל היום ומסתכל עליו כל הזמן, והוא רואה שבאמת שום הנהגה מיוחדת. אבל מה כן הוא רואה? הוא רואה אחד נכנס ואומר לו, רב ייד, רב ייד, אין לי ילדים. מה הוא אומר לו? יהיו לך. אחד, אין לי פרנסה. אומר לו, תהיה לך. אישה נכנסת, הבית שלי חולה, שיהיה בריא. מצד שני, הוא שומע שאנשים באים ואומרים, תודה רבה, הבן שלי ניצל, בקיצור, הוא רואה, זה עובד. אבל, אולי הוא צדיק נסתר, בלילה אולי הוא לומד ואף אחד לא יודע, אני אעקוב אחריו בלילה. חכה ללילה, מציץ מהחלון, מה הוא שוכב, נוחר, לא ספרים ולא אור ולא נר ולא שום דבר. שבועיים, הוא לא רואה כלום, לא ביום ולא בלילה. טוב, בסוף לא הייתה לו ברירה, הוציא את התחפושת, אמר לו, תשמע, אני פלוני אלמוני, ואני מצווה עליך לספר לי מה הסיפור שלך, איך יכול להיות שכל מי שאתה מברך, מתברך. בהתחלה הוא לא רצה לגלות כלום, אבל בלית ברירה, אמר לו, תשמע, בוא אני אספר לך מה היה. מזה שנים אני מנהל את הפונדק. בשלב מסוים התדרדרו עסקים עד שהפונדק נותר ריק ומדולדל. ועמדתי לפני פשיטת רגל. חובות אדירים. ועכשיו הייתה שאלה. התייעצתי עם אשתי מה לעשות, לסגור או לחפש שותף. היא אמרה, לא מבטרים על עסק של עשרות שנים, תלך לעיר הגדולה, תחפש שותף. הוא אומר, טוב, אני הולך עכשיו בדרך לעיר, עובר ביער, ואני חושב לי, עם דמעות, מה אני עושה, איפה אני אמצא עכשיו אדם כזה שיהיה נאמן, שאפשר לסמוך עליו, שלא ישתלט על העסק, שלא יונה אותי, איפה אני יכול, מאיפה אני מכיר? ואז פתאום פלחה את מוחי מחשבה, למה אני הולך לחפש שותף בשר ודם? אולי אני אקח את הקדוש ברוך הוא שותף. ואז פניתי לקדוש ברוך הוא, שהוא ישר ונאמן וחכם. ואמרתי לו, ריבונו של עולם, אני מציע לך שותפות. אתה ואני שותפים בפונדק. אתה תפקח מן השמיים שלא ירמו אותי, וכל סוף חודש 50% אני נותן לך. איך אני נותן לך? אני מחלק את זה ליתומים ואלמנות. כל סוף חודש אני עושה חשבון, 50% שלך ליתומים ואלמנות. מאותו יום, לקחתי את הקדוש ברוך הוא שותף, ומאז אני מחלק את הרווחים בדיוק עד הפרוטה האחרונה, ואני רואה ברכה בעמלי, וזה סוד הברכות שלי. כי יש לי שותף. זה השותף. הוא שותף גם בברכות. ומה שאני מברך, הקדוש ברוך הוא מקיים. האוהב ישראל התפעל מהסיפור המופלא, ואמר בהתרגשות לחסידים שלו, מה התכלית שלנו בעולם? להידבק בבורא עולם. והנה, יהודי פשוט,
בלי עקבות, החליט להידבק לקדוש ברוך הוא. הוא חש את מלך מלכי המלכים קרוב אליו ממש, הכניס אותו שותף בעסקים, לא רק בשחרית, מנחה וערבית, אלא כל פעם שפלוני או אלמוני מזמינים אצלו כוס יין שרב, הוא עם הקדוש ברוך הוא שותף. כל מה שהוא עושה, יש לו שותף. נו, מה אתם אומרים? עכשיו אני אספר לכם, הרב שטיינמן, זכר צדיק קדוש לברכה, כשהיו באים אליו עשירים ונותנים מייסר גלט, שזה הרבה כסף לעשירים, והיו מחשיבים את עצמם, וואי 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 כמה הם נתנו, הוא היה אומר להם, אתם רוצים להיות עשירים גדולים באמת? תכניסו את הקדוש ברוך הוא שותף ב-50%. לא הרבה לקחו את העצה הזאת. הם לא סמכו על הקדוש ברוך הוא, אולי הוא ייקח יותר. אתם שומעים איזה אנשים טיפשים? 50% אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא, כל העולם שלו, לי הכסף ולי הזהב. אם אתה לוקח אותו שותף, מי לא היה רוצה להיות שותף עכשיו של ביל גייטס? מספיק שאתה אומר שאתה שותף שלו, אתה כבר שווה, אפילו אם אתה שותף ב5 שקלים. זאת אומרת, אבל אין לאנשים, הם לא מחוברים לקדוש ברוך הוא, הוא שמה רחוק, אנחנו פה קטנים כאלה, לא מרימים את הראש בכלל למעלה, גם זורקים ברכות ככה, ברכות תתרדרדרד, בשביל לאכול, בשביל לשתות, וזה הכל, אין לנו שום קשר אלינו אליו. וואי וואי וואי, איזה הפסד. תשמעו מה קורה פה, תשמעו איזה אנשים, אנשים פשוטים, תראו למה הגיעו, כל ברכה מתקבלת, למה? יש לו שותף. כדאי או לא כדאי? נו, מי מוכן לקחת אותו ב-50%? אף אחד. מי לוקח אותו ב-50%? אל תגיד סתם. הנה, יש פה, בוא, יש ספר תורה, בוא תגיד לי את ספר תורה, שאתה לוקח אותו ב-50%, בוא לפה, בוא. יאללה, הנה, יש אחד ב-50%. איי, איי, איי. אבל תזכור, 50% זה 50%. בכבוד, תגיד, הרי אני לוקח, את ריבונו של עולם, אבי ומלכי, שותף איתי, 50%. איוואה, חזק וברוך. עכשיו אתם רואים אותו איש קטן עם בגדים כאלה, עוד שנה תראו אותו איך הוא יראה, יא בביי. יא בביי. תקשיבו טוב, לסיום אני רוצה להגיד לכם, הרב אברמסקי, מספר את זה הרב רבי חיים ברים, שהיה אחד מהתלמידים המובהקים של החזון איש זכר צדיק לברכה, הוא היה ליד הגאון האדיר רבי יחזקאל אברמסקי, ראש ישיבת סלובודקה ובעל החזון יחזקאל, ליד המיטה שלו, והוא שעה שמה, ופתאום הוא ראה כמו הערה גדולה. הרב אברמסקי בקול חלוש אומר לרבי חיים ברים, במניף את היד, רועדת כלפי מעלה ואומר לו כך, רבי חיים, אתה רואה את שתי אצבעות שלי? איך הן קרובות זו לזו? קרובות או לא קרובות? קרובות. הוא אומר לו, ככה הרגשתי כל חיי קרוב לקדוש ברוך הוא. ככה הייתה קרבה שלי לקדוש ברוך הוא. ועצם את העיניים ונפטר. שמעתם מה זה? בן אדם קרוב לקדוש ברוך הוא כמו המרחק בין שתי האצבעות האלה.
עדות של אחד מגדולי ישראל. ככה הייתי קרוב לקדוש ברוך הוא. מה צריך יותר מזה, תגידו לי? מה צריך יותר מזה? אז כל אחד מאיתנו צריך לראות איך הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. פחות דיבורים, פחות בלבולים, יותר מחובר לקדוש ברוך הוא, מדבר איתו, פונה אליו, סומך עליו, מאמין בו ומאמין לו, ועושה מה שהוא מבקש, לא צריך לפרסם כלום. גם מה שסמוי מן העין שורה בו ברכה. מה שאינו סמוי מן העין אין בו ברכה. כי עין של אנשים שולטת בזה. ולאנשים יש עין רעה. אז לכן כמה שאדם מצניע את מעשיו וכולי ומחובר רק לקדוש ברוך הוא, רק ברכה והצלחה. ואם הוא לוקח אותו עוד שותף, חביבי, אתה מסודר כל ימי חייך. שאלות למי יש? יש שאלות או שהכל בהיר ונהיר? כן. מה? מה שאת משלמת למס הכנסה, ביטוח לאומי והכל, זה לא בחשבון. מהנטו. מהנטו. כן, גברת. תן לה מיקרופון פה. כן. כבוד הרב. אני רוצה להאמין שכל מה שכתוב בתורה, זה לנצח ולעולם. אבל יש משהו שאני לא יכולה להתמודד איתו, ואני מקווה שתוכל לעזור לי. אז פה באמריקה ובחוץ לארץ, אני מבינה את כל הסיפור למה שיש לנו יומיים חג. עוד מעט יהיה חג הפסח, ומה שאוכל את הלב שלי, זה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, איך הוא רוצה שאנחנו נחגוג את החגים. שבעת ימים תאכלו מצות. מקרא קודש ביום הראשון ומקרא קודש ביום השביעי, וכאילו שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא רצית יום אחד, אנחנו נותן לך יומיים. ואם הוא היה יכול לדבר, הוא היה אומר, לא, תודה, לא ביקשתי יומיים, אני יודע מה שאתם צריכים, והיומיים הזה יתחיל להיות קצת, אם מותר להגיד לי, סבל, שזה קשה כשכל יום, אתה מבין? אז איך? ואנחנו יודעים שכל הסיבה של היומיים חג זה כבר לא קיים. האמת היא אפילו, I'm sorry, העדים לראש חודש. אני לא מאמין, כי אנחנו יודעים בעוד 100 שנה מתי תתחיל שבת באוסטרליה. יש לנו את הלוח, כן? אז איך אנחנו עושים את ההפך למה שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו? וכל חג שיש פה, זה הורג אותי בחג השני, איך אנחנו אומרים ברכות, שזה בעצם ברכה לבטלה. ואני לא יודעת איך להתמודד עם זה. טוב, קודם כל זה לא ברכה לבטלה, וכל תקנה שתוקנה נשארת תמיד. אפילו אם בטל הטעם, כמו שאת רוצה לומר, נשארת התקנה. בהבדלה, היו מבדילים בהתחלה בתפילה. אתה חונן, אתה חוננתנו. ואחר כך הגויים גזרו שלא להגיד את זה בתפילה. מה עשו? תקנו את זה על היין. ואז עשו אחרי זה על היין את ההבדלה. אחר כך בטלה גזרה. החזירו את זה לתפילה. אחר כך עוד פעם גזרו הגויים, חזרו ליין. מאז השאירו את זה גם פה וגם פה. אפילו שבטלה גזרה לגמרי. כשמתקנים תקנה, אין כוח לאחרונים לבטל את הבתי דינים של הראשונים. אז לכן זה נשאר. עכשיו, אם זה מצער אותך, אין בעיה, את יכולה לעלות לארץ ישראל, אצלנו זה רק יום אחד. אבל אם את פה, אין מה לעשות, זה הדין. זה לא ברכות לבטלה.
כן, רצתה שם הגברת, תן לה בבקשה. שלום כבוד הרב. שלום. אני רוצה להגיד תודה. שנה שעברה באנו אליכם לבקש הדרכה בקשר לבן שלי בשביל שידוך, ובאמת ברוך השם בדיוק הרב בירך ובדיוק שש חודשים אחר מכן היה חתונה, בדיוק כשבאתם בפברואר שבאתם בדיוק שנה, ובג'ון שבאתם כבר היה החתונה, אז אני ממש מודה לכם. מזל טוב. ברכה, כן, תודה רבה. ובדיוק לפני שיצאתי מהבית, הבן הקטן שלי ביקש לקבל ברכה. הוא אמר, אם אפשר לקבל ברכה בשביל שיתקבל להי סקול, תיכון. תיכון? כן, אז... למה לא ישיבה? כן, ישיבת תיכון. מה השם שלו? הוא אמר בלי שם. אז איך אני אברך? אמרתי, שאלתי, נו, מה לעשות? אמר שיברך בלי שם. הוא הבן הקטן? כן. הבן הקטן של? רינה, בת סבטה. רינה בת? סבטה. סבטה. שם יזכה אותו להתקבל ישיבה טובה, מהרה. אמן, תודה רבה. יש לה שאלה. כן. אפשר? כן. כבוד הרב, אני רוצה לקבל בבקשה ברכה לזרע בר קיימא. כמה שנים? אני התחתנתי מאוחר ואני נשואה ברך. בת כמה את? ברוך השם, בת 43. והוא? בערך 50. ומתי התחתנת? לפני שנתיים וחצי בערך. הבנתי, והייתה איזה מניעה מצד הרופאים שאומרים? יש איזה מניעה? עשיתם בדיקות? כן, כן, עשו בדיקות, כן. אין בעיה? הם אמרו שיש קצת בעיה, כן. אצל מי? לא בעיה, אבל זה... הם אמרו שצריך לעשות את ה... הפריה. הפריה, כן. אז יש בעיה, אצל מי הבעיה? זה אצלי. ממש זה בעיה שלא ניתנת לתיקון? לא, הם אמרו שאפשר לעשות תיקון. הבנתי. תלמידי חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה במשך 90 יום רצוף. בעלך ילמד שעתיים תורה בתענית דיבור כל יום 90 יום רצוף, כולל שבת וחגים. תעשו את זה בעזרת השם, והשם ימציא לכם ישועה מהרה, אמן. אמן, אמן. תביא לה לגברת פה מקדימה. Okay, אני מבקש סליחה בשביל העברית שלי, זו לא כל כך טוב. But יש לי בן, אני צריך גם ברוכה שהוא יתחתן. הוא כהן נפש מסוין, בחור שהשם אוהב, and אין לו, and הוא לא צעיר, לא היה, and אני מתפללת חצי היום, אני מדברת כל יום עם השם. אני אמרתי עכשיו להשם, האם שלי הייתה אלמנה for 28 שנים ואף פעם לא יצא המילה אלמנה מן הפה, אבל עכשיו השם נסעת לי לאלמנה, אז אני מדברת להשם עכשיו לשבת על כיסא רחמים בשבילי, שהוא עשה לי אמנה שאני יכולה להביא את הבן שלי לתורה ולחופה למעשים טובים. בן כמה הוא? 50. 50 שנה? וכהן, לא היה אף פעם, והוא בן כשר להשם.
שמעתי. והוא יוצא לשידוכים? לא. איפה הילדות שהם ב-35 עד 40? איפה הם? אני שואל. לא, אין אף אחד. שואל. הוא יודע כל השטחנים, כל מן הם מדברת, שום דבר, שום, אין. אני אגיד לך משהו קשה, אני לא מאמין שאת תעשי מה שאני אומר, אבל אם תעשי, יש לך סיכוי להכניס אותו לחופה. את תהיי מוכנה לעשות מה שאני אגיד? אני לא יודעת מה שאתה אומר. עשיתי את הכל. עשיתי את הכל. מה שאני אומר לך, את עוד לא עשית. לציר. אז אני אגיד לך. את... עד שהוא מתחתן, את הולכת עם מטפחת. What? You cover your hair. אני זה, no! זה לא שלי. No, עם פאה, עם מטפחת. No, אני לא עושה. בבית אני... בבית. לא בבית. נה. את רואה, אני ידעתי. למה? זה, אני לא רוצה how do you say? I don't want to say what I should say because it's a chutzpah. So אני לא עושה את זה. אני עושה יותר מהרבה אנשים ונשים. אני בת טוב בשביל הקדוש. שואל אותך שאלה. אם חס ושלום, היה קורה מקרה שאת היית צריכה להגיע חס ושלום לבית חולים. חס ושלום. אני אמרתי הרבה חס ושלום. עכשיו, ושמה היו עושים לך תחבושת. מה היית אומרת להם? עשיתי את זה בשבילה. אמא שלי שואל. 3 שנים. את רוצה? אני הייתי בבית סוהר עם את רוצה? הבעל שלי for 12 years. עכשיו אני... את רוצה שהוא יתחתן או לא? That's not gonna do it. איי, איי, איי. That's not gonna do it. אני אגיד לך משהו, תקשיבי. תקשיבי, עכשיו אני אסביר לך. לך יש טענות לקדוש ברוך הוא. וזה בעיה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שטוענים לו טענות. עכשיו, הייתי בשוויץ לפני כמה שנים, והגיעה לשם אישה שאמרה שהיא מבקש ממני ברכה, למה? בעלה ברח. משוויץ לישראל, והוא לא מוכן לתת לה גט, רק אם היא תיתן לו $1,000,000. אם לא, הוא לא נותן לה גט. 5 שנים הוא בארץ ישראל, ההורים בוכים, היא בוכה, אישה צעירה, היא רוצה להתחתן, אין, הוא לא רוצה. מה לעשות, היא שואלת אותי. אמרתי לה, את רוצה לקבל גט? היא אמרה לי, כן. אמרתי לה, אני אגיד לך דבר קשה. תשימי כיסוי ראש. מה? יש לי, הנה. אמרתי לה, לא, מטפחת. את תקשרי קשר במטפחת, ותתירי את הקשר שהוא עשה לך. מוכנה או לא מוכנה? אמרה, אין בשוויץ אף אישה שהולכת עם מטפחת. אני אהיה עם שיגנר היחידה. אני לא מוכנה. אמרתי לה, אין בעיה, תישארי ככה עד שתביא לו $1,000,000. בסוף, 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 היא הסכימה.
שמה כיסוי ראש עם דמעות, וזה, בברכה, וזהו. אחרי חודש, אמא שלה מצלצלת אליי, אומרת לי, אתה הראשון. הוא צלצל ואמר ש10,000 דולר הוא נותן גט. נתנו לו 10,000 דולר והוא שחרר אותה והתחתנה תוך שנה לאחר מכן וזהו. נכון, היה לה קשה. היא לבד הלכה, כולם שאלו אותה בשוויץ, מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה. אבל היא הרוויחה. אז אם את רוצה אחרי 50 שנה להכניס את הילד, עד החתונה תלכי עם מטפחת וכולם פה יראו שאת הצלחת להכניס אותו. צריכים עוד דרך. עוד דרך. את צריך לחפש רב חדש. טוב, שאלה הבאה. יש עוד שאלה, הנה פה, שורה ראשונה, פה, פה, פה. תכף, רגע, קח, קח, תן לו, תן לו קודם. Normally it's 10% or 20%. Why 50%? To be shutaf. Why does it say that in the Torah? Does it say that? לא צריך, לא צריך להגיד בתורה. אני יכול לקחת, אתה יודע, היה אחד באנגליה, הכרתי אותו, קראו לו מרקוביץ. בן אדם עשיר, עשיר גדול היה, היה, עשיר גדול. אתה יודע כמה הוא נתן? 90%. 90% he gave. 10% he keep for himself. Did his wife say it's okay? He don't ask her. Not a small thing. אבל הוא היה חכם. הוא נתן יותר מרייכמן כסף. יותר מרייכמן. והוא לא היה כמו רייכמן. אבל זה היה בן אדם, היה לו לב לתת, לתת, לתת. ב10% מי שעשיר יכול לחיות, לא? בן אדם. $10 million can you live with 10%? Oh, he'll give more money. But the bigger question was the wife. There's two people. It's not just if a man wants to give more tzedakah, the woman also has to Why now your wife? Ken, Ken, ama. Tagid lo, hello. Hello. Tagid lo. תגיד לו, אם הוא יכול היה לקחת את ביל גייטס שותף, הוא היה שואל את אשתו. אמרת שיש שותף, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא, זה 33 אמור להיות. זה ביצירת האדם. כן. אתה שומע מה אומר לך? טוב, עוד שאלה רבותיי, הנה פה, תן לו פה. תכף, תכף, רגע, תן לו פה שאלה. תן לו פה שאלה. כן, פה. ברוך השם, זכיתי להגיע לשאלות ותשובות של הרב. השאלה, אני רוצה לדעת, איך בן אדם יכול להתחזק ביראת שמיים ויראת חטא וכו'? מה פירוש איך? ללמוד ספרי מוסר. לא, אני יודע, אבל מה עוד? מה עוד חוץ מ... אין עוד. ללמוד ספרי מוסר על מנת לקיים. כמה? כמה צריכים ללמוד מוסר? אם אתה תלמד אפילו את ספר מדרגת האדם הלוך וחזור כל הזמן, אתה תהיה ירא שמיים מושלם. אבל על מנת לקיים. לא לקרוא בשביל לקרוא, לקרוא בשביל לקיים. כן. זהו. ישר ברכה שאני יכול, שאני אזכה. השם יזכה אותך ליראת שמיים אמיתית. אמן. כן, תן לו פה.
אני רוצה ברכה לגיסתי שתזכה בילדים. חילונית? דתייה. דתייה, שמה? אורטל. אורטל בת? עמליה. עמליה, תזכה לזרע חי וקיים עם כיסוי ראש. אמן. אמן. שאלה אחרונה, הנה הגברת שם. ערב טוב, שלום. רוצה ברכה בשביל הבנות שלי לשידור בבקשה. ליה לימור בג'אנה גיולה, רחל לינור בג'אנה גיולה. השם יזכה אותם לזיווגים הגונים מהרה וילמדו שערי תשובה כל יום חצי שעה, 90 יום רצוף בלי הפסקה. אמן, תודה רבה. אני מודה לכם. ברצוני לתת לכם כמה מתנות. אז תתקרבו אליי לפה בבקשה. הכל ידוכה, והכל יש שבוכה, והכל ימרו, והכל ימרו, אין קדוש כשם. הכל ידוכה, והכל יש שבוכה, והכל ימרו, והכל ימרו, קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישם בחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישם בחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. Mekadeshe, Mekadeshe, Mekadeshe.